will obliterate the USA. Nuke you all night long, as Lionel Richie say. We gonna party like it's 1944, like they did Americans all over the shore. I'm joking, Ching Chang, this ain't no satire. I'm the boss of the planet, you're about to get fired. Oh, so you declared the war on North Korea? What? No, no, I don't. You said fire, war! No, that means that you're fired, Dad. You declared the war, no, but now no. You a chicken. No. North Korea win, North Korea no. Won, US of A 0. Screw you guys, I'm going home. אם כן, אתם שלא האמנתם בו, בעוד אני האמנתי בו ואפילו הצטלמתי לסרטון, בניגוד לכל מיני כתבים של ערוצים אחרים שעכשיו מנסים להגיד שהם חזו. היה פה תחזית, סליחה, קים הולך, קים שהוא גאון, חבר טוב שלי, הולך להיפגש, אגב חבר טוב שלי. מדהים. תקשיב, צא החוצה, צא בחוץ. לא, תשאר, תשאר. אם כן, פגישה בין קים ג'ונג און, עירית, תפתחי עד, לבין ג'ונלד טראמפ, ובכיר דרום קוריאני ציין שקים מצפה בקוצר רוח למפגש. כן, אני הראשונה שמאוד אשמח להריע מהיציע לדונלד טראמפ וסגנונו הייחודי שמאוד לא נשיאותי, והשלב מסוים ביחסים הדיפלומטיים בין צפון קוריאה לארצות הברית היה שהם רבים אחד עם השני למי יש את כפתור אדום יותר גדול. שזה... יכול להיות שזה עובד. טראמפ אמר. אתה יודע, את השריף חזר. זהו, אז עכשיו ככה, העניין של השריף חזר, בינתיים ברמת ההצהרות עוד מוקדם, גם מי שהוא חובב טראמפ, נגיד כמוני, קודם נראה שדרום קוריאה מוכנה לקבל את התנאים של המערב, להפסיק ניסויים גרעיניים, צפון קוריאה, סליחה, למשך 5 שנים. גם האיראנים היו להם טריקים כאלה שאתה רק משה את כל פעילותיך הרצחניות והאגרסיביות לתקופה מסוימת. בזמן הזה מקבל הרבה סיוע שמאוד מאוד נחוץ גם לאיראנים וגם לצפון קוריאה. ואז אחרי 5 שנים יש להם פתאום מלא מלא כסף שהם קיבלו מבחוץ, והם חוזרים לנסות טילים גרעיניים. אני, כשאני, אני אראה, זה היה, אני אאמין. זה פרשנות גבוהת מצח על, אני פחות, הוא בחור משרשע, אני רק רפואל, נכון? תן לי, אלוהים, להיות זבוב על הקיר בחדר הזה של הפגישה הזאת. חלום, לא? של כל עיתונאי, של כל כותב קומי. בוא נה, זה צריך להיות אחד מהמעמדים. You fought Barcelona, זה כאילו, זה משחיק. פויר, יש, הסרט שהיום סוף. צריך לשלם את זה. תראה, יש לסרט. לשמאל בארצות הברית ובישראל יש בעיה חמורה. גם נתניהו וגם טראמפ, דווקא בנחישות, ודווקא בעמידה על עקרונות, ולא בוויתור שאנחנו כה מורגלים אליו, משיגים תוצאות. עוד אין לסיים. עוד אין שום יסיים. חברים, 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 בינתיים לאובמה היה... חברים, אתם מה הבאתם לנו? אוטובוסים. חברים, אני ביצור את דוקטור שעון. ואת השלום עם ירדן למשל. בינתיים אצל אובמה, אצל קלינטון היה צפון קוריאה גרעינית, איראן גרעינית, בדרך, סוריה. בא טראמפ ואומר, חברים, כל המילים היפות ותמונת הניצחון וכל החרדה שלכם לא מתאים. אנחנו עומדים על שלנו. רגע, הוא נעשה שנייה. הוא יושב לך ברמת העולם. הוא יביא משהו. רגע, הוא נעשה שנייה. רגע, בוא נאפשר להעיף. קודם כל, יש לי כותרת לפסגה הזאת, פסגת הפחד. וכמו שפה פחדו שהבגין מה לא אהבת. זה לך בדיחות יותר דרות. בסדר. הוא משתדל. אבל כמו, אני לפחות נכין בבית. הכותבים היום לא היו טובים. אבל ירד, תתייחס למה שאמרתי. אני אתייחס. הסיפור הזה, טראמפ הולך כאן להסכם שנראה שייתכן והוא יזכיר מאוד את ההסכם שאובמה עשה מול האיראנים לעצור את הגרעין האיראני. ואני מאוד שמח לראות. אמרתם את זה כבר שנה ראשונה. סליחה.